הרמטכ"ל לשעבר דן חלוץ, אחד ממתנגדי הבולטים של הממשלה, פונה אמש בכוח על ידי הממשלה במהלך הפגנה שהתקיימה ליד מעון ראש הממשלה בקיסריה, זאת לאחר שסירב לדרישת המשטרה להתפנות. ככה זה נראה. שי פרידמן כתב התחקירים, ואתה ערב עם פניה של מחאת קיסריה. כן, אז דן חלוץ, הרמטכ"ל לשעבר, הוא מגיע למחאה בקיסריה, נשכב על הכביש, הוא בהמשך בפונה. חלוץ נמצא שם ביחד עם הפעילים אמיר אסקל, ומי שמארגן את ההפגנות בקיסריה, שמו יובל סלע. פרסמנו את זה בעבר, יש בתוך המחאה קולות שסבורים שההפגלות בקפלן לא יעילות, חלשות ולא משיגות את המטרה להדיח את נתניהו כמה שיותר מהר. הקולות הללו טוענים שצריך להפגין בעיקר בקיסריה ולהביא למעשה למצור על בית ראש הממשלה, ומשם באמת יצאו הקולות המיליטנטיים שצריך להביא חבל תלייה לראש הממשלה ושנתניהו שטן. היו שם אמירות מאוד קשות. חלוץ מצטרף לקבוצה הזו שהפגינה אתמול בקיסריה. לצידו של חלוץ מפגין אותו יובל סלע, מי שעומד מאחורי ההפגנות בקיסריה. ולפני מספר שבועות הוא מסביר בכנס כי המטרה בהפגנות הללו בקיסריה היא לגרום לראש הממשלה, ואני מצטט, לאבד את שפיותו. בואי נראה כמה קטעים מדבריו של אותו מארגן הפגנות, יובל סלע. דה-לגיטימציה אישית נוקבת, נחושה עליו בכל מקום, עד שכל מי שלצידו יירתע ממנו, עד שהוא יאבד את השפיות שלו ואשתו קצת לפני, עד שהוא יפרוש. אנחנו צריכים להתחיל בלהוריד את ראש הנחש. זה חתיכת זבל! אתה חושב שאתה תחזור לבית שלך? אתה מוזמן. ברוך הבא. תחזור לגיהנום, אנחנו נעשה לך כאן. כן. אלה הם הקולות.